ובינתיים, בואו נעבור למשימת הפרס. שימו לב, לפניכם בול עץ שמסתובב על צירו. בכל סיבוב יעלו עליו שני מתמודדים, אחד מכל שבט, וינסו להפיל זה את זה אל תוך בריכה. דרך אגב, הבריכה שאליה טיפלו מלאה בבוץ. נשמע טוב, לא? מדהים. סקסי. אוקיי, בכל פעם שתפילו את חבר השבט היריב אל הבוץ, תזכו בנקודה אחת. השבט הראשון שיצבור 4 נקודות, כלומר 4 ניצחונות, נצח במשימה ויזכה באמבטיה מפנקת עם תחליב הרחצה במגוון ריחות מתנת אהבה, מעבדות ים המלח. שני השבטים, יש לי הרגשה שזה בדיוק מה שאתם צריכים.